תזכו שנים רבות, נעימות וטובות. אמן. ברוך השם, עברנו את יום הכיפורים, היום הקדוש. עכשיו אנחנו מתקרבים בסייעתא דשמיא למערכת התשובה מאהבה. עד עכשיו מערכת התשובה מיראה, שהם ימי הדין והמשפט. ועכשיו אנחנו מתקרבים למערכת מערכת התשובה מאהבה. כל דבר, בשביל שיהיה לו קיום, צריך שיהיה מתוך אהבה. חתן וכלה, איך מתחתנים? מתוך שמחה. למה? כי בלעדי השמחה לא יהיה קיום. אותו דבר גם כשמכניסים את הילד ללמוד תורה, הכל נעשה מתוך אהבה. מורחים לו דבש על האותיות, הוא מלקק את הדבש מתוך האותיות, ובזה הוא מתחבר לתורה הקדושה. אז כתוב ברמה שמיד במוצאי יום כיפור יזדרז לעשות את הסוכה, שנאמר ילכו מחיל אל חיל. ברוך תהיה. לא רבה, ברוך תהיה. כן, עכשיו נדון קצת בלכות סוכה בסייעתא דשמיא, שנהיה גם כן לא רק בסתם הכולם עוסקים בעשיית הסוכה, לעשות גם כן בלימוד של מלכות סוכה בלי נדר, שקשור גם כן לדיני ממונות כדרכנו בקודש. כתוב, כי נר מצווה ותורה אור. הסבירו המפרשים, לכל מצווה יש בחינה של נר ובחינה של האור. וזה רמוז בפסוק, כי נר מצווה. ותורה אור, זאת אומרת, המעשה של המצווה זה כמו הנר, זה הכוסית עם השמן, הפתילה. מה האור? התורה של המצווה, ההלכות שאתה לומד, המשניות שאתה מתעסק שקשורות למצווה, זה האור של המצווה. אז ברוך השם, מסתמה כולם כבר התחילו עם עשיית הסוכה, כבר מאתמול בלילה, מסתמה זריזים מקדים המצוות, ברוך תהיה מכל העמים, יעבדוך העמים. בסדר, זה גם טוב, זה עדיין נקרא סמוך. ועכשיו אנחנו נתעסק באור של המצווה. יותר בריא. כן. אז בסייעתא דשמיא נדון בשאלה שנשאלנו כבר לפני ראש השנה. דייר שעבר דירה ובמקומו בא דייר אחר, נקרא להם ראובן ושמעון. ראובן היה גר בדירה כמה וכמה שנים. מכר את דירתו לשמעון. היום שמעון גר בדירה. עכשיו הגיע חג הסוכות. ורגע, ראובן היה לו שטח, בשטח המשותף למטה, שהוא עשה שם סוכה. כמו שלראובן היה שם זכות, אני הקונה מקבל את הזכות. באים השכנים שואלים, האם יש מקום לטענתו זו של שמעון הקונה, או לומר לו, ראובן הלך, הלכה גם כן זכותו לבנות סוכה בשטח המשותף, ומילא הכל הקודם, זוכה. מה אתם אומרים? מחסן מה? מחסן של קטר זה היה בתוך החצר הפרטית שלו. פה זה בחצר, במבוא לבניין יש שטח, והשטח הזה בונים בסוכות, בסוכות. זה השטח הזה של מי? השטח הזה שהוא שם את הסוכה. זה מה שאני רוצה לשמוע. אבל הבן אדם הזה, זה שמכר דירה, היה קביעות כל הסוכה שלו. הבנתי. זה הנושא שלנו בדיוק. ראובן בנה שנים בקביעות סוכה במקום הזה. אבל השטח הוא שטח משותף. הוא תחת לבית, נכון, הוא לא גר בתל אביב, הוא גר בירושלים, ברחוב הספציפי הזה, בבניין הספציפי הזה, מעל האזור של השבנת הסוכה. אבל עדיין, השטח הוא שטח משותף לכולם. יש לו בזה בעלות. זאת אומרת, שאני מכרתי את הדירה, מכרתי גם את הזכות בבניין הסוכה, במסוכות, או לא? למה? לא. מה אומר? של כולם, לא מוכרים את זה. מה של כולם? המקום של הסוכה, לא מוכרים.
אבל הוא כל השנים, ראובן בנה שם סוכה כל השנים. למה? כי זה של כולם. אתה אומר דברים של טעם. מה אתה אומר? יש לכולם מרפסות, ולא אין מרפסות. זה היה שלך. תיגש לעירייה, תוציא אישורים, תוציא מרפסת. מה העניין שלנו? בסדר, עדיין. עם המקום הזה, מה זה? הבנתי, אבל עדיין, יש לו זכות קניינית בגלל זה? זה מוחזק לו? שלו? או, אז אתה אומר, אתה מודה שזה של כולם. אבל מה? השטח שאתה כבר פדר, מה שאתה עובד, זה שם יש מפסק, בלי אין מפסק, לא חלק. אתה אומר, כמו חזקת השמישין כזה. כמו חזקת השמישין. אתם כולכם אומרים דברים של טעם, נלמד ביחד הסוגיה בעזרת השם. אם לא נספיק עכשיו ב-25 דקות שנשאר לנו, אז אולי סוכות, אם נדבר בסוכות או אחרי סוכות, בלי נדבר. אז בואו נתחיל ללמוד קודם כל. ברור, כולכם פה אמרתם דברים של טעם. אנחנו צריכים לסדר אותם, מה להלכה? או, בדיוק. אז בואו נלמד קודם כל ללכות סוכה, ניכנס עד לדין של סוכה גזולה, נלמד, נטעם אותו קצת, וגם בזה, כמו שאמרנו, ניכנס לאווירה של חג הסוכות הבא עלינו לטובה. ומזה אחרי זה נצא לדון בדין של חזקת השימוש. יש לזה תוקף קנייני בעלותי שזה יחשב שלו, וגם נגיד שכן, האם זה עובר ירושה לקונה, או שזה מוגבל דווקא למוכר בלבד או לא. בעזרת השם. כן, לאט לאט. כן. אם הוא המשיך, הוא המשיך להחזיק סדר. פה עכשיו בא אליי השכן ששאל את השאלה הזאת, לפני סוכות. לפני ראש שנה הוא בא אליי. אחרי הסליחות, יצאנו מהסליחות, שאלתי, כבוד הרב, הבן אדם עבר דירה, מכר את הדירה לקונה. המוכר היה בונה שם סוכה כל הזמן. הוא שואל, אני יכול לתפוס את השטח שם, או שזה שייך לזה שקנה? כי הוא מכר אותם את הזכות הזאת או לא. זו השאלה, זו עוד התשובה. אה? למה? לא, למה הוא לא מכר לו? לא מכר לו? למה? למה? הוא יושב לו. פנים חדשות. מה זאת פנים חדשות? אם הוא, נגיד דוגמה, הוא משהו אמר מרפסת, זה בתוך הדירה? יפה. יש לו, מצורף לזה מחסן. זה בתוך העסקה? כן. אז אם יש לי זכות שימוש בשטח המשותף לצורך בניית סוכה, אולי, נאמר, שגם זה כמו מחסן, אולי, מה אתה אומר? רשות, זאת אומרת מחדש. טוב, שומע. ברוך אתה ה' אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב. אז קודם כל נלמד קצת על הלכות סוכה. אנחנו יודעים, לולב הגזול מה הדין? לולב הגזול והיבש, משנה ארוכה מסכת סוכה, פסול, פשוט. מה הדין סוכה גזולה? פסול או כשר? גזולה. תנו רבנן אומרת הגמרא מסכת סוכה. תנו רבנן, סוכה גזולה והמסכך ברשות הרבים, רבי אליעזר פוסל והחכמים מכשירים. אמר רב נחמן, בא רב נחמן מסביר את המחלוקת במשנה. מחלוקת, מה שנחלקו רבי אליעזר וחכמים, מחלוקת בשתוקף את חברו והוציאו מסוכתו. זאת אומרת, בא ראובן, ישב בסוכה, בנה סוכה, עשה, טרח, קישט, הכל, ישב בסוכה, בא שמעון, יש לו קצת שרירים, תפס אותו בידיים, אמר לו, חביבי, קום צא החוצה, הביא את הסירים שלו, את האוכל שלו, ישב בסוכה. על זה נחלקו החכמים ורבי אליעזר. דעת רבי אליעזר, שכיוון שאין אדם יוצא חובתו בסוכתו של חברו, אז ממילא, אם קרקע נגזלת, זה סוכה גזולה. מה תגיד, קרקע לא נגזלת, זה סוכה שאולה. אז ממה נפשך, לא יוצא לפי רבי אליעזר שסובר שצריך שהסוכה תהיה סוכת סוכתך. רבנה לטעמה היו שהם סוברים שאדם יוצא חובתו בסוכה של חברו וקרקע אינה נגזלת. אז למה יצא ידי חובה? כי זה סוכה שאולה. סוכה שאולה, הדין הוא שמה? לדעת חכמים, יוצא ידי חובה. כולנו מתארחים בסוכות אצל משפחה,
זה אצל חמיו, זה אצל הוריו, זה אצל חבריו. הוא לא יוצא ידי חובת סוכה, בגלל שזה לא סוכה שלו, הוא צריך לשתף בפריטה. צריך לשתף בפרוטות עם בעל הבית? לא. זה כדירות של חנוכה. יפה, לכן אנחנו, למה? כי הלכה כמו חכמים, שאדם יוצא ידי חובתו בסוכה שאולה, כי אין דין לכם במצוות סוכה. כך נפסק להלכה בשולחן ארוך. אומר השולחן ארוך באורחה עם סימן תפרש למדזיין סעיף ג' סוכה גזולה כשרה. כיצד? אם תקף על חברו והוציאו מסוכתו וגזלה וישב בה, יצא שאין הקרקע נגזלת. יש כלל גדול בהלכות גזלה, שקרקע לעולם ברשות בעליה עומדת. ולכן גם אם תפסתי את בעל הבית, הוצאתי אותו מהשטח הפרטי שלו, אין פה שם גזלה. גזלה זה שאני תוקף מידך את החפץ, את הממון שלך ולוקח ממך. לא שייך לקחת ממך את הקרקע. הקרקע היא שלך, היא בבעלותך. וכיוון שכן, גם כן בסוכה, שהיא בדרך כלל, כדי לשבת בסוכה, צריך שיהיה קרקע מתחתיה. וכיוון שצריך שיהיה קרקע, זאת אומרת, הדרנה לדין של סוכה, שקרקע אינה נגזלת, מלא, לא שייך סוכה גזולה. מקסימום אתה יכול לקרוא לזה סוכה שאולה. סוכה שאולה לדעת חכמים, יצא ידי חובתו בה, ולכן יצא ידי חובה. אבל איפה הקרקע? הקרקע, איפה הוא יושב? באוויר? סוכה עצמה היא גזולה. אומרת הגמרא, אבל גזל עצים וסיכך בהם, דברי הכל, אין לו אלא דמי עצים. זאת אומרת, הוא התחייב בשווי של העצים שהוא גזל. כן? אז עכשיו, בדרך כלל, אדם גוזל, אנחנו מדברים פה על גזלת קרקע עכשיו. הנה חינמי, גם שנה שעברה כמדומני הזכרנו את העניין גם כן, אדם צריך להקפיד, כמו כל הממון שלנו, שקשר בתכלית. זאת אומרת, הוא לוקח לשטח של הדפנות, איפה שמוכרים דפנות ועצים, לשים לב, לשלם על מה שהוא לקח, שלא יקשל בגזל. יורד שמה, דופן 70 סנטימטר כך וכך, דופן 80 סנטימטר כך וכך, והוא לוקח דופן 80 סנטימטר ומשלם כמו דופן של 70 סנטימטר, הוא מסתבך פה עם בעיה של גזל. גמור. אז פה הוא רוצה שתהיה סוכה, סוכת שלום, לא סוכת חס שלום, סוכת גזל. ולכן צריך להקפיד לשלם, אה? לא, שהקונה, שהוא קונה, שישים לב שלא יהיה טעויות. למה? כי המוכר תרוד בפועלה, ותרוד מכל הבלגן וכל מה שקורה, ערב סוכות, ברוך השם, כולם תרודים, לשים לב, אה? אז כל גזלן יגיד, אולי הוא מוכל ויגזול. לא, צריך להקפיד שלא הולך התחילה שזה יהיה בצורה, לא לצמח על אולי הוא מוכל. צריך לשים לב שהוא לוקח להראות, למה הוא תורח, הביא שם משטח של דפנות וסכך והכל בשביל מה? בשביל למחול לאנשים, הוא רוצה להרוויח. אנחנו צריכים לדאוג שלא להפסיד אותו. צריך לשים לב לזה. אז עכשיו, זה לגבי עיקר הדין. סוכה גזולה, כמו שאמרנו, קרקע היה נגזלת. וכיוון שכן, אדם שרחמנא ליצלן, הוא התנהג קצת באלימות, הוציא את בעל הסוכה מהסוכה והתיישב בסוכה, יצא ידי חובת סוכה. עכשיו אכל כזית בסוכה, זה לא נחשב שהוא אכל כזית מחוץ לסוכה. אוח, אז מה הדין? עכשיו, הוא עדיין לא התנהג בסדר, אין ספק, אין ספק. לא, בסדר. השאלה היא, אתה עכשיו מאיר הערה נכונה, מצד הברכה, האם הגזלן הזה, אומנם הוא לא גזלן, כי קרקע אינה נגזלת, אבל אחרי שהוא עשה את פעולת התקיפה שהוא תקף את חברו והוציאו מסוכתו, הוא יכול לסלסל בקולו ולברך, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשם בסוכה? אומר הרמה, שאומרים האחרונים, מחלוקת, האם הברכה היא ברכה לבטלה או לא. לכן, ודאי שלכתחילה לא נגיד לו לברך על זה, כיוון שפה ספק ברכות. מוסיף הרמה, מדין הזה של סוכה גזולה, לכתחילה לא ישב אדם בסוכת חברו שלא מדעתו. כל שכן עם דעתו לגוזלה. וכן לא יעשה סוכה לכתחילה בקרקע של חברו שלא מדעתו. וכן בקרקע של רבי. מי הוא בדיעבד יצא? אנחנו מתחילים להתחבר לנידון שפתחנו בו את השאלה, את השיעור. אם זה קרקע משותפת, אם זה קרקע משותפת, בפשטות, הוא צריך לקבל רשות מכל הדיירים.
וזה פשטות. אלא אם כן יודעים שדרך בני המקום שהדיירים בונים סוכה למשך השבוע הקרוב, והוא עושה את זה בצורה שיהיה אפשרות מעבר מרווח לעגלה וילדים, בצורה שלא תסכן אף אחד, אז במקרה כזה דרך בני אדם ישראל קדושים שמוכלים לעושי הסוכות למיניהם כדי לאפשר להם לקיים מצוות סוכה, אבל זה מדין מחילה, כי מוכלים להם, תכף להרחיב בזה יותר. אני רוצה רק להרחיב יותר את הנקודה של סוכה גזולה, שהדברים יהיו ברורים. אז קודם כל, כמו שאמרנו, קרקע אינה נגזלת. אף על גב שקרקע אינה נגזלת, תקף את חברו וישב בה יצא ידי חובתו, ידי חובת מצוות סוכה, אבל לברך, כמו שאמרנו, מחלוקת. וכיוון שמחלוקת, לכתחילה לא יברך. מדין סוכה גזולה, אומר הרמה, לא לעשות סוכה, קודם כל, לא לשבת בסוכה שלא מדעת חברו. כן? הוא נכנס, מצוי מאוד בגאולה וזה, הוא עכשיו רעב, קנה איזה משהו באיזה מסעדה, איזה פיצה, איזה משהו, עכשיו הוא צריך לשבת בסוכה, אפשר לאכול קבצה פת חוץ לסוכה, זה מבטל מצד עשה. ולפעמים הסוכות של הפיצריות לא תמיד קשרות. למה? כי... שתהיה בריא. כיוון שזה לא ברור, זה לא תעשה מן העשוי, לא מן העשוי. הוא שם את הברזלים, שם את הסכך ואחרי זה שם את הדפנות. תעשה ולא מן העשוי. או כל מיני... או כל מיני בדים כאלה, שלא בטוח שהם קשרים. וכיוון שכן, צריך אדם לשים לב. הוא מתארח לשים לב שהסוכה נעשתה בכשרות. זאת אומרת, שנעשו הדפנות קודם, ואחרי זה הסכך, כמו שצריך. בכל אופן, בוא נחזור להתרכז בעניין שלנו. סוכה, אומר הרמה, אתה יושב בסוכה של מישהו אחר. הלכת עם, עם האוכל שקנית, אתה ממהר עכשיו לנסיעה ארוכה, אתה יודע שאין לך אפשרות נורמלית לשבת עם סוכה, הנה סוכה פה על הדרך, אבל זה סוכה פרטית. לגבי סידור, ספר, תפילין, מצאנו שגמרא אומרת, ניחא ללאיניש דלעביד מצווה בממונה. האם נאמר את זה גם לגבי סוכה? נוח לו לאדם שעשה... אתה לא משקיע שום דבר, אתה רק יושב אם עכשיו הוא קבע, הוא צודק, מצווה גדולה, אבל, מצווה גדולה, אבל, מצד שני... אין בעיה, אין בעיה, אבל הוא... יש לו אורחים שצריכים להגיע. יש לו אורחים שצריכים להגיע. כן? יש לו אורחים, שומע אותי? יש אורחים שצריכים להגיע. ועכשיו, בגלל שהוא התיישב שם, לא נעים לו להקים אותו, גם לא נעים לו להיכנס לסוכה שלו, הוא בדיוק צמא רוצה לשתות, עכשיו יש לו הנה אימות. אז במילא, אתה גורם פה, אם מבקש רשות, דין הכי נעמי. פה הרמה כותב, לא יישב אדם בסוכת חברו שלא מדעתו. לא, שלא מדעתו. אז זה השאלה. אשריך ישראל, אשריך ישראל, אבל הוא בדיוק עלה הרגע לבית שנייה ועכשיו הוא בא לרדת, פתאום יש לו אורחים בלתי קרואים בסוכה והוא בונה להכניס אורחים שצריכים להגיע. אתה עכשיו לא יודע את החשבונות האלה ואתה נכנס פה לשאלה, שאלה סוכה גזולה. כן, מה אומר חכם? או, זה שאומר. כן, הנה חינם. עכשיו, בדברי הרמה האלה... או, יפה. אז התשובה היא פשוטה. כיוון שפתחנו ואמרנו, בדיוק. המציאות היא ששם בעליו עליו, וזה ברשות הבעלים. והבעלים... הוציא אותו בכוח. עוד פעם, הוא עשה מעשה נלוז, מעשה אשר לא יעשה. מעשה אשר לא יעשה, אבל מצד שני להגיד שהוא מברך על גזול, זה לא גזול, זה פשוט הבעלים. אם כי דבריך הם לא מקום ריק. זה כמו שאתה אומר, זה במחלוקת הפוסקים שראינו, באמת זה מחלוקת, אם זה מחלוקת בטלה. כן, מה אומר? נו. לא הבנתי, אז אם לא היה סוכה, לא הבנתי מה אתה אומר. נכון. הנה חינמי, אבל סוף סוף, צודק.
צודק, אבל עדיין סוף סוף זה בטל הקרקע. כל המציאות הזאת זה בטל הקרקע. אז היום זה נחשב קרקע, וכמה שזה נחשב קרקע, קרקע, אני נגזלת, זה ברשות הבעלים. ברור, ברור, כלומר, כולם פה מהירים פה, אנחנו לא צודקים, אין לכם נמי. ברור, ברור. אז אמרנו, לולב גזול שייך שם גזל על הלולב. כי אני לקחתי לו את הלולב, זה נקרא שגזלתי את הלולב. את הסוכה לא גזלתי, כי קרקע אינה נגזלת. לא, אתה אומר את הסוכה בקרקע. לא, אז אתה אומר, אתה מדבר על עצי הסוכה. אני מדבר על עצי הסוכה. בר סוכה קיימת, פרגו לה, הכל מסודר, פיקס. באתי, הוצאתי אותה החוצה, התיישבתי. אז זה משהו אחר. אני מדבר פה עכשיו על מקרה כזה שהוא מחובר לקרקע והוא מתיישב שם. עכשיו, כתוצאה מכך, בואו נתקדם לעוד דבר. זה קשור, נתחיל להתחבר לשאלה כדי שנגיע למה שדיברנו בה. מה הדין? אדם בונה סוכה ברשות הרבים. או, זאת אומרת, מה הבעיה? מה הבעיה? או, אבל מה הבעיה? קודם כל מה הבעיה? אתם מהירים טוב. בוודאי אין שום ספק שאם הדבר יכול לגרום סכנה, או אפילו רק מניעת אפשרות מעבר נורמלית סבירה לעגלות, וזה דבר אסור. דבר אסור. זה בעיה לברך על הסוכה הזאת. אין לו ברירה. אין לו ברירה, אז יגזול. עוד מי ועבור, אם גורם לאנשים שירד מהמדרכה, הוא מסכן אותם. שם ירחם. בעיה, בעיה, כי הוא גוזל את הלמה, צריך למצוא בצורה שזה יסתדר, כן? אולי זה בקצה, תכף נראה עוד זוגמאות. לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט. נכון? אז אומר הרב, אומר הרמה, וכן בקרקע של רבים, אותו דבר גם כן, אז בכתחילה לא יעשה סוכה בקרקע של רבים. למה? הוא גוזל את הרבים. למה? הרבים פה זה מיועד לשימוש הרבים. אתה גוזל אותם. יפה. עכשיו, שואל המגן אברהם, מה שכולם פה שאלו, צריך עיון, שנהגו קצת לעשות סוכה ברשות הרבים. איך נהגו? כיוונת לשאלת המגן אברהם, צריך עיון שנהגו קצת לעשות סוכה ברשות הרבים. אומר הרב, ואם תמצא לומר שכל ישראל מוכלים, לא תגיד לי, פה זה שונה. אתה משתמש בשביל רבים, אבל מי זה הרבים? ישראל עם קדושים, רוצים שתקיים מצווה. אומר הרב, פה נדבר על חוץ לארץ, מכל מקום יש לגויים חלק בהם, הם היו נמצאים באירופה או בארצות המזרח, שם לפני שבאנו שזכינו לעלות לארץ הקודש, אז היה גם לגויים חלק בשימוש ברשות הרבים. הגויים מוכלים? לא. מה פתאום? אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, לגזול ישראל פחות בשווה פרוטה, אין בו בשום גזל. לגזול בן נוח פחות בשווה פרוטה, יש בו בשום גזל. למה? כי בן נוח, בטבעו הוא טבע רע. הוא לא מוכל אפילו על פחות בשווה פרוטה. גוי, גוי, בן נוח. פחות משווה פרוטה הוא לא מוכן. ישראל, אפילו הייתה, בדרך כלל, היהודים שאני זכיתי להכיר במשך כל החיים, יהודים יש להם טבע טוב. החומר הבסיסי של יהודי, בן אברהם, יצחק ויעקב, הוא בבסיס שלו הוא טבע טוב. וכיוון שכן, הוא מוכן. אז פחות משווה פרוטה הם איזה משום גזל, אבל זה רק ביהודי. בגוי, אפילו פחות משווה פרוטה הוא לא מוכן. אז עם אלה, איך ייתכן שבונים סוכות ברשות הרבים? כן. כן. הגג. טוב, אז זה בדיוק, אתה עכשיו מתקדם שלב אחד קדימה. אני דיברתי על שתי רבים. אתה מתקדם מהנדון של מה שפתחנו את השיעור, את השאלה. מה הדין בשטח משותף לדיירים? אז לאט לאט. קודם כל לרשות הרבים. אצלנו גם כן, מבינים שעכשיו סוכות, אין לך מרפסת סוכה, לא ישבו לך. אז אין לך
שואל המגן אברהם, איך נהגו לעשות סוכה ברשות הרבים? מה תגיד לי? ישראל מוכלים? אבל יש לגויים חלק. ולכן אומר המגן אברהם, העלה דאסור מטעם זה לעשות סוכה ברשות הרבים, כיוון שהגויים ודאי אינם מוכלים. שימו לב, דובר פה על חוץ לארץ. לפי זה יוצא, לפי זה יוצא, בארץ ישראל, שברוך השם, ארץ ישראל למי שייכת? רק לעם ישראל. בלבד. לא לכנסייה פלונית, לא לכנסייה אלמונית, לא הסכם כזה, לא הסכם אחר. רק לעם ישראל, נכון? יפה. אז נמלא נמצא שעם ישראל מוכלים. אז הנה יש לנו סברה לבנות סוכה ברשות הרבים בארץ הקודש מצד מחילת בני ישראל. עכשיו, ברור, שוב פעם, ברור, באופן שהוא לא גורם, לא רק שהוא לא גורם סכנה, גם שהוא לא גורם אפשרות, שהוא מונע לגמרי אפשרות שימוש ברשות הרבים בצורה מוחלטת, אין פשוט מעבר, זה לא מסתבר. שוט שואל ומשיב, הביא אותו המשנה ברורה, מה הדין רחוב שלפני הבית? זאת אומרת, סמוך לבית, זה לא שלו, אבל זה גם לא של רשות הרבים. למה? כי זה סמוך לבית, אנשים לא משתמשים בדרך כשזה סמוך לבית. אומר הרב, כתוב, רחוב שלפני הבית הם שלו, וזה לא נקרא רשות הרבים. בפרט אם יש לו הרשאה משר העיר, סוג של טאבו, סוג של איזה אישור שימוש, אז באופן שיש לו רשות, מותר. הביא הביאור הלכה ירושלמי, כתוב בירושלמי ככה, גמליאל זווגה עבד מטללתה בשוקה. עבר יש לקיש ואמר לה, מן שרה לך? ספר הירושלמי, גמליאל זווגה, אחד, כנראה מהאמוראים של הירושלמי, עשה סוכה, מטללתה, לסוכה, בשוק. מה זה שוק? שוט הרבים. עבר שם ריש לקיש, אמר לו, מן שרה לך? מי התיר לך לעשות סוכה ברשות הרבים? הנה, מכאן יש לנו ראיה, ירושלמי מפורש, שאסור לעשות סוכה ברשות הרבים. אז לא כתוב איפה זה היה בדיוק, אבל זה היה בשוקה, וריש לקיש איפה היה? בבבל. אז כנראה זה היה גם מקום של גויים גם כן. ריש לקיש איפה היה? ריש לקיש ברבי יוחנן בארץ ישראל. נכון. אז זה מילה, אפילו שזה היה בארץ ישראל, מה שזה אסור. זה העיר טוב. אבל הביאור הלכה רוצה לחלק. יש אפשרות לומר שלא בכל מקום ברשות הרבים זה לא אותו דבר. יש רשות הרבים, אמצע הכביש שם סוכה. בוא נה, אנשים עוברים פה. איפה הלכת? אבל יש, אתה שם איזה פינה. תגיד, זה סוף של איזה חנייה? סוף החנייה, עשה להם איזה סוכה. זה שייך לרבים, זה פשוט הרבים. אבל מצד שני, אין בזה שימוש כל כך נצרך ומסיבי של בני הרבים. אז אולי פה אפשר להשתמש בסברה של מחילה. סברה נוספת הביאה ביור הלכה מהביקורי יעקב. ביקורי יעקב דן מצד דינה דמלכותה דינה. זאת אומרת, אם הרשות המקומית מאפשרת במשך השבוע לבנות סוכה במשך השבוע, אומר הרב, הדין הוא שמה? שמותר מדינה דמלכותה. בהקשר לזה היה מעשה עם תשמע מעשה שהיה. הרב עובדיה, עליו השלום, עוד מעט ההילולה של הרב. תשמע סיפור. הרב עובדיה, היה בשעה במצרים, אז הוא היה חי שם, היה מנהל את הקהילה, כן? היה סגן הרב הראשי של מצרים. ועכשיו, הגיע חג סוכות, אין מקום, בנה על הגג סוכה. החבר'ה, הבני דודים במצרים שם, חששו שזה איזושהי עמדה לאיתור ביפרים במצרים, וחששו. אמרו, לך תדע איזה מרגל, איזה משהו שהוא שלא מודעין שם, והגישו תלונה נגדו. עכשיו הוא נקרא למשפט, אמרו לו, חביבי, מה צריך להיות? אמר להם הרב, תוך שבוע אני מפנה את העמדה. שבוע הזה, זה למעשה, שבעת ימי החג. אז פה הוא קיבל אישור, דינה דמלכותה, להעמיד את הסוכה. כן. יפה. בדיוק. זאת אומרת, אם זה נעשה באישור, אז אומר הביקורי יעקב, אפשר להקל. אז אם כן, למעשה היום למדנו, בקיצור, רק נסכם את הדברים, שהפעם הבאה נדבר יותר בהרחבה בחלק של דיני ממונות שבעניין, בחלק של משפט. נסכם את הדברים. קרקע אינה נגזלת.
ממילא, כל שלא תקף את חברו מהסוכה, כן? אז יוצא ידי חובה ונחלקו הפוסקים אם יכול לברך. אפילו אם תקף את חברו, ראינו, כאשר הסוכה היא בזמנו, הסוכה היא נמצאת במקום והוא הוציא אותה, הוציא את בעל הסוכה מהמקום, הדין הוא שקיים מצוות סוכה ויצא ידי חובתו. קרקע של רבים, במקום יהודים יש מחילה של היהודים, במקום של גויים, אם יש רשות מהשר, או שעושה בצדי רשות הרבים, אז האחרונים צידדו להקל. אגב, בהקשר לזה, אדם שמוצאים מרפסת בלי אישור, וזה מאפיל על השכני או משהו כזה, אומר הרב אלישיב, אסור לברך על הסוכה הזאת. סוכה גזולה. למה? אתה מוצאים מרפסת בלי אישור, ואתה מפריע על השכן מתחתך, אין לו אור לחדר, או איפה שתולה כביסה או משהו כזה, ואתה מציק לו בעצם הנוכחות של המרפסת, זה בלי אישור, אז אסור לברך על הסוכה, ברכה לבטלה. אז זהו, זה בפסק של הרב אלישיב, שאם עשה מרפסת בלי אישור, מי? אז לכאורה עדיין הוא לא יכול לברך על הסוכה הזאת, אלא אם כן יבקש בחילה מהשכנים, ורק אז יהיה אפשר לברך על זה, אם לא זה בעיה. אני יודע, מקרה דין תורה שהיה לאחרונה לפני כמה חודשים, בבית דינו של הרב זעפרני, תמיד חכם חשוב מפורסם אחד, שהוא טבע את הקבלן, מה התביעה שלו? התביעה שלו הייתה על זה שהדבר יהיה ברור, שאין ספק גזל במרפסת שהוא קיבל. היזם חילק את המרפסות, והוא שינה, הוזיז מרפסות שמה, ועכשיו אותו תמיד חכם חשש שמה המרפסת שהוא הוציב לו, זה גורם צער לשכנים מתחתיו, או שזה לא בהסכמה מוחלטת של כל השכנים, אז אפילו שהיזם יש לו כוח כי הוא היזם, אבל אין הסכמה מצד השכנים, אז הוא מכאן פה לשאלה של סוכה גזולה. ואז זה הוא טבע את היזם לדין תורה, כדי לדאוג שיהיה פסק של בית דין שלא ייקשר חלילה בסוכה שאינה גזולה. לכן כמה חשוב הדבר שבעזרת השם נזכה לקיים מצוות סוכה בהידור, והקדוש ברוך הוא יפרוס עלינו סוכת שלום ואור.